שלום, אני מתרימה למבצע הקש בדלת של האגודה למלחמה בסרטן. רגע, רמי, תן לי ביט. פותחים את הדלת, פותחים את הלב. טוב, טוב, הבנו. אבא בתור. ערב טוב. מי הקיש למי בדלת? ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. תודה, תודה. יש! מי שלא מקיש בדלת, מי שלא... שלום, אני נועה, ואני מתרימה למבצע הקש בדלת של האגודה למלחמה בסרטן. בעזרת התרומה שלכם, אוכל להמשיך במאבק במחלת הסרטן ולסייע להציל חיים. מתי את יכולה להתחיל? גם השנה, פשוט פותחים את הדלת ואת הלב במבצע הקש בדלת ותורמים. אפשר לתרום גם באתר.